מה המצב אנשים? כאן יוסף דבס גיימס בסרטון חדש. היום מה שאנחנו הולכים לעשות זה נראה לי שזה בעצם, וכן, של רזידנט איבל יש הרחבה מיוחדת חבר'ה. אני אדבר שיגמר זה. Сколько всего красивого надарила мне моя девочка! אוקיי חבר'ה, יש להיכנס עכשיו, זה הולך להיות סיפור ממש מעניין. זה משהו שקשור למי שראה את רזידנט איבל בפרקים הקודמים שעשיתי. איך בעצם כל זה התחיל, כל העסק הזה בעצם התחיל של העלילה של רזידנט איבל. ויאללה בואו נתחיל בסיפור הראשון. ולפי איך שזה יתקדם, יאללה בואו נתחיל פשוט בהרבה דיבורים. אוקיי, הנה זה מתחיל. אני לא הולך לדבר בקטע הזה, תכף אני אתחיל לדבר. אוקיי, יש לנו פה תקיעות קטנות, בקטנה ממש. הנה, הסיפור מתחיל עכשיו. В главных новостях дня. Небывалый ливень, принесенный ураганом на этой неделе, прекратится завтра утром, когда шторм уйдет. Также стало известно о пропаже корабля. Поиски уже ведутся вдоль побережья. Подробнее о ходе поисков далее в нашем выпуске. Пока отметим, что из-за рекордного количества осадков за минувшие несколько дней некоторые округи буквально ушли под воду. Как мы видим на радаре, стихия движется на северо-восток, постепенно טוב, הוא אומר בעצם שיש איזה סערה. Много буря разрушила. אוקיי, הוא אומר בעצם שיש איזה סערה Не сказали. ופה בעצם התחיל כל הסיפור הזה של טוב, אני לא יודע למה זה ברוסית, אין לי שמץ, לא יודע למה זה ככה. פה בעצם זה לפני, הנה, אוקיי, בואו נעשה לכם הילדה הזאת, Пусть у нас אתם לא מבינים поживут пару במין дней, רוסית, а הילדה там הזאת отвезем в город. Зои, иди, возьми чистые одежды из прачечной. יש לכם פה גם כתובות. Она в нефти, что ли, испачкалась. Ужас. Переоденем бедняжку в чистое и уложим в теплую постель в старую אין לי комнату Лукаса. מושג למה זה Лукас, помолчи. Ты слишком взрослый, чтобы там жить. טוב, Всегда הילדה мечтал הזאת открыть בעצם гостиницу. Ну, постояться уже есть. רוח בכלל. Неси ее в יש постель, איזה סיפור я суп שלם על разогрею. זה. אתם תבינו בהמשך. Что за вечер без супа, а? Извиняюсь, Лукас. זה לפני שכל הבלגן התחיל. מי שלא ראה את המשחק, שיראה, אני אשים את הפליסט של רזידנט איבל 7 פה, של הפרקים הראשונים הקודמים, מה היה פה בעצם. זה ההתחלה בעצם של כל הסיפור של רזידנט Возьми איבל одежду в 7. прачечной, милая. אז יש לנו פה לעשות כמה משימות, זה מאז שהתחיל הרוע בעצם במשחק. אז יאללה בואו נתחיל. נראה לי אני צריך להביא איזה שמיכה, אני חושב. תכף נראה. וחבר'ה, אני מזהיר מראש, מי שמתחת זה לא לילדים הסרטון הזה, זה דבר ראשון. לפי יוטיוב, לפי הכל. גם אני לא יכול לעשות את זה לילדים. אבל זה, כן, זה מי שיש לו לב חלש שיצא עכשיו מהסרטון, כי זה הולך להיות מפחיד מאוד. זה משחק אימה, אני מזכיר לכם. בין המשחקי אימה הכי טובים שיש בעולם אני חושב. משחק ממש טוב. אז יאללה בואו נתחיל. טוב, אנחנו צריכים להביא איזה שמיכה. השמיכה היא אצלנו. ומפה בעצם אתם הולכים לפחד. סתם. אוקיי? טוב, זאת הילדה שעשתה Вымой и переодень ее, будь добра. הבלגן. Я проверю сарай для лодок, он уже наполовину затоплен. Да, папа. אני מקווה שיהיה כתוביות, אחרת זה הסוף. אוקיי, בוא נראה. טוב, זה הולך להיות מפחיד, אני מלמיך אצלי. אני מלמיך, אין לי כוח לזום עליהם. וואי, איזה פחד אלוהים. Ну что, крошка, давай умываться. 1, 2, Теперь они мои. Что?
היא מלא. לא, איפה? יואו, מה, אני לא רואה פה כלום. אוקיי. אוקיי, סבבה. טוב, חבר'ה, אתם לא שומעים אותי, אז אני אגביר, אין מה לעשות. Папа, у нас свет вырубила? תרגי, מה? Это молния ударила? אוקיי. צריך לצאת מפה? או מה? לא. טוב, בסדר. לא יודע מה הולך פה, אבל... טוב, בואו נחזור אחורה. טוב, חבר'ה... Куда же она подевалась? הולך... טוב, זה מתחיל להלחיץ אותי. הרבה זמן לא שיחקתי משחק אימה. בואו נרד למטה, נראה מה אפשר לעשות. Что אז это было? הילדה הזאת הביאה את כל הרוע לבית הזה בעצם. לא שומעים אותי. אני לא יכול להגביר, אני לפעמים. מה הולך פה, יואו? אוקיי. Лукас, что случилось? Ты в порядке? Такая страшная, притягательная повсюду, в воздухе, во всем доме. Я и не замечала до сих пор. Она мрачная, но такая. טוב, מה עושים פה? אין לי מושג. אני חושב עולים Что здесь происходит? עם אלמיך כמובן. אחריותכם אם אני מקבל התקף לב, נשבע לך. Знаю. Так и есть. טוב, זה הולך להיות Мама, это קצת ты? דוחה. Зои, взгляни. Посмотри, что она подарила. Сколько всего красивого надарила мне моя девочка! о май гад, זה дוחה. Маргарет, какого черта? Беги в гараж! Принеси веревку! Иди, живо! וואי וואי וואי. בואו ненасה לברוח מפה. תכף הוא הולך להפוך לרע. Жена, отвали! Отвали! Не доводи до греха! אוקיי. אוי ואבוי. זה הסוף שלנו. אוקיי, הנה. Зои, принеси веревку! Она в гараже! טוב, מה אני עושה פה את זה? איזה מפחיד זה. אולי לפולחים. נראה לי לפה, כן, הנה מזלג. מה אומר? No on מה זה אחר הזה? טוב, בסדר, הם לא השאירו לי הרבה ברירות. לפה? אני לא יודע לאן ללכת, לעזאזל, מה הולך? בואו ננסה לבש.
היא בהתקף לב עוד שנייה. מה עושים פה? Отвали! Не доводи до греха! אולי לחדר הזה הולכים? מפה כל הבלגן התחיל בעצם. לכן אמרתי, מי שבא לב חלש שלא יהיה פרס, שלא יראה את זה פשוט. ידעתי מה אני אומר. בואו ננסה רגע, אני לא יודע מה עושים. Стой! Принеси веревку! Она в гараже! צריך לעשות פה משהו, בואו ננסה לצאת מפה. Мама, что происходит? Мне нужна веревка. Я иду, папа. אוקיי, זהו. טוב, אתם תראו שזה חתוך, לדאוג. אז יאללה, חזרנו. מצאתי מה עושים בסוף, עכשיו זה הולך להיות מפחיד אני חושב. כן, הנה, אני רואה שזה עובד. Не волнуйся, все гораздо хуже, чем кажется. Чистота приближает к Богу, и твоя мама сейчас в 2 шагах от него, сука. Она хочет этого от меня. Я должен показать ей эту власть. Она хочет, чтобы мы все показали ей нашу любовь. Ты же ее не разочаруешь, как и все мы. О ком ты говоришь? О твоей новой сестре Иви. Когда я говорю принести веревку, יאללה, надо מהר, ее מהר, принести. מהר, מהר. Придется Папа, придушить тебя уму что на разуму. тебя нашло? В моем доме подчиняйся мне, ясно? ביי. אתה לא בא אחריי, הבנת? זה... Зои, открой дверь. מהר, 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 מהר. Я тебя все равно найду. Прекрати. אוקיי, בואו נתקדם. ננסה פה. Вот что я скажу. Ты будешь ее старшим братом. Уйди от меня. אוקיי, טוב חבר'ה. Нужно отсюда выбираться. אוקיי, עכשיו צריך להיות יותר זהירים. כי יש פה איזו אישה שהולכת למרות, אני חושב. איפה היא? Познакомься с שלא ней, תוך Зои. כדי אני ארצח אותה. הנה היא, אוקיי. אוקיי,
התוכנית שלה. תרסי לשם כבר יבצו חצי. О, ты, Эвелина. Такая милая крошка. זה פחד. צריכה להיכנס לשם אני חושב. Ты здесь! Зои! אוקיי. אוי ניני. Зои! Я тебя вижу, золотце. Зои. Ох, попадешься! Иди к маме! Я быстрее тебя, золотце! Джек! Помоги мне, Джек! Нет, Иди сюда, Джек! נפסלתי. טוב חבר'ה. Ну что случилось, родная? Разве ты не хочешь поиграть с новой сестрой? Для тебя подарочек! נפסלתי. אוקיי חבר'ה, אני אפסיק פה את הסרטון. нужно отсюда выбираться. עד כאן הסרטון להיום.